שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שאלה שלכם: איך עובדי ההוראה שעבודתם בכלל ובימים אלו בפרט באה פעמים רבות על חשבון הבית יכולים להסביר לבני הבית את עבודת הקודש מחד ואת האפשרות היחידה שלצערנו ולבושתנו העומד בפנינו בימים אלו בהם עבודת הקודש הזו באה על חשבון בני הבית? כלומר, אנחנו מבינים שזו עבודת קודש, אנחנו מבינים שמותר עלינו לחנך את דור העתיד, אבל איך עושים זאת כאשר בפועל זה בא על חשבון הילדים, על חשבון הבעל, על חשבון המשפחה? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, שמעתי מאבי מורי ששמע מפי מחנך דגול שני דברים בכל הנוגע לחינוך ילדי ישראל. דבר ראשון, אם אתה מחנך וזקנך אינו לבן, זה אומר שאתה לא מחנך טוב, כי מחנך טוב מלבין בגיל צעיר מרוב מאמץ. דבר נוסף, כאשר החלטת שאתה מחנך, לעולם אל תבכה על כך שאתה לא לומד מספיק ולא משתלם בעלייה רוחנית כפי שתכננת מראש, כי אם התפקיד שלך הוא לחנך את דור העתיד, זה אמור לבוא על חשבון חייך האישיים. עד כאן שני הכללים הכבדים והראשונים לכל מחנך, אבל יש פה כלל אחד נוסף. בטרם ציווה אותך הקדוש ברוך הוא לדאוג לילדי ישראל, הוא ציווה אותך בפסוק ושיננתם לבניך, קודם כל הבנים שלך ורק לאחר מכן כל עם ישראל. אם אתה לא מצליח לדאוג לבני המשפחה, ברור שאסור לך לדאוג לילדי ישראל. אתה אמור לסגור את הבסטה, לסגור את העבודה, להיפרד מהחברים ולחזור לבית ולהיות אבא או אמא במשרה מלאה. אלא מאי, ככל שאנחנו עושים למען עם ישראל, אחרי שטיפלנו בבית שלנו, יהיו פה ושם פעמים שזה יבוא על חשבון בני המשפחה. זה הגיוני, זה יכול לקרות, אבל זה אמור להיות אחרי שהסברנו להם, אחרי שישבנו עם הילדים ואמרנו להם. אתם יודעים שישנם כאלו שאין מי שילמד אותם, אתם יודעים שישנם כאלו שיכולים להתפתח ולהגיע לרמות גבוהות כל כך, אבל אם אני לא אעשה זאת, הם יישארו מאחור. אתם זכיתם, אתם עומדים במקומות מצוינים, במקומות מדהימים. מה נעשה עם כל היתר? אמא דואגת גם לאחרים, אבא הולך ומוסר נפש גם לאותם שאין להם, אבל אתם שותפים מלאים בכך. כי כאשר אתם מוותרים על דברים קטנים, כאשר אתם מוותרים לפעמים על האבא והאמא האישיים שלכם ומעניקים את הזכות הזו לאחרים, אתם בעצם שותפים בחינוך של דור העתיד. אני בתור מורה, אני בתור מורה לא נמצאים לבד על השולחן ומלמדים את ילדי ישראל, אתם מלווים אותנו. הזכות כולה שלכם, ויחד אנחנו מחנכים את דור העתיד. ילדים שיבינו את הדברים, ילדים שיפנימו אותם, ישמחו ויתלהבו בכל פעם שאבא או אמא יהיו חסרים בבית, כי הם יבינו, אנחנו יחד עם אבא ואמא הופכים עכשיו את העולם, מעניקים לילדים את המקסימום, לאחר מכן מעניקים לתלמידים את המקסימום, אבל עושים זאת בתיאום מוחלט עם הילדים, כאשר הם שותפים מלאים לכל הפעילות הברוכה של אבא ואמא, וזוכים לרצות את כולם ולהיות שמחים ומאושרים מבית ומחוץ. ברוכים תהיו.